בוקר טוב לכולם, אנחנו ממשיכים ביום העיון, אנחנו שמחים מאוד וגאים לארח את שר האוצר, חבר הכנסת משה כחלון. נכון, וואלה, נכון, שכחתי. שר האוצר פתח מיד עם כניסתו לתפקידו בשורה ארוכה של רפורמות, שאנחנו כמובן לא יהיה לנו פנאי לדבר עליהן, אלא אך ורק על הנושא של הבנקים. אבל מה שמוצא חן בעיניי הרבה הרבה יותר, הוא הנושא שזה שר האוצר הראשון בעשור האחרון, שבה מיד עם כניסתו לתפקיד הוריד מיסים. זאת אומרת, לא זו בלבד שהוא לא העלה מיסים כמו קודמיו, אלא הוא אף הוריד מיסים, ואני מקווה שהוא כך גם ימשיך. אז בוקר טוב, שר האוצר. אני רוצה, ברשותך, לספר לך בקצרה, על מחקר גדול שאנחנו מסיימים או נמצאים בשלבי הכנה מתקדמים בקריית אונו, שבדק את הקשר שבין היקף האשראי במשק לבין שינויים באי השוויון. ידוע שבנקים, כמו כל ענף אחר, כאשר הוא מצוי בחוסר תחרותיות, אזי הוא מצמצם את הכמות המיוצרת ומעלה מחיר. כל מונופול עושה כך, מצמצם את הכמות המיוצרת כדי שיהיה ליצור מחסור ושתהיה לו הזדמנות לעלות מחיר. כתוצאה מכך, כאשר הבנקים בעולם הם לא תחרותיים, אזי יש לנו חוסר באשראי שמוצא ביטויו בעיקר בהקצת האשראי לעסקים קטנים ולמעמד הביניים ומטה. במילים אחרות, בנקים בכל העולם, כאשר מצויים בחוסר תחרותיות, הם מקצים את האשראי בעיקר לעסקים הגדולים ולחזקים. זה לא צריך להפתיע. אבל כאשר האשראי מתרחב, זו הזדמנות מצוינת לבדוק האם הם מקצים את האשראי הנוסף בצורה שוויונית. ואת זה ניסינו לבדוק פה בישראל, ומה שמצאנו הוא שכאשר באמת כמות האשראי במשק גדלה, אי השוויון יורד. זה נקודה משמעותית. שמניחה תשתית הולמת לרפורמות שלך, להגדלת התחרותיות, שיגדילו את האשראי ויתחלחלו למטה. אבל נקודה נוספת היא לא פחות מעניינת. בדקנו האם התוספת לאשראי מקטינה אי שוויון בצורה שוויונית. חילקנו את האוכלוסייה בין גברים לבין נשים, וגילינו שגידול באשראי לאורך העשורים האחרונים הביא לקיטון באי שוויון של גברים, אבל לא לקיטון באי שוויון של נשים. זאת אומרת שהבנקים מקצים פחות מדי אשראי לנשים, לעסקים קטנים למשל של נשים, בהשוואה לגברים. חילקנו גם את האוכלוסייה בין יהודים לערבים. גילינו שהגדלת האשראי בעשורים האלה הקטינה את האי שוויון ליהודים, אבל לא הקטינה את אי השוויון לערבים, כלומר הבנקים לא מקצים מספיק אשראי לערבים. לא היה לנו נתונים לבדוק על חרדים, אבל אני בטוח שזו הייתה התוצאה, אבל הדבר הכי מטריד אותנו זה שחילקנו את האוכלוסייה בין אנשים שאביהם נולד באחת מארצות אירופה-אמריקה, אשכנזים אם תרשה לי, לבין ישראלים שנולדו, שאביהם נולד באחת מארצות אפריקה, אסיה, ספרדים אם תרשה לי. כחלון. נניח, כן. וגילינו שהגידול באשראי... נכון, אוקיי, בסדר. כחלון. גילינו שהגידול באשראי הוריד את האי שוויון של אשכנזים, אבל הוא לא הוריד את האי שוויון של ספרדים. במילים אחרות, כאשר הבנקים מגדילים את האשראי וכבר נותנים לחלשים, הם מבחינים בין חלשים לבין חלשים. הם מדירים נשים, הם מדירים ערבים, אני מניח שהם מדירים חרדים, לא יכולנו לבדוק את זה, אבל זו הערכה סבירה, והם מדירים ספרדים. אלו הם התוצאות. ואני חושב שהתוצאות האלה מלמדות אותנו שהגברת התחרותיות היא כלי אחד, אבל צריך להכניס גם כלים נוספים. שר האוצר, בבקשה. טוב, תודה רבה, בוקר טוב. תראה, ירון, כל מה שבאמת דיברת ותיארת, אבל לא נפרט ואני גם לא נכנס לפרטים עד כדי כך, אבל יש אנטיביוטיקה אחת למחלה הזאת. קוראים לה תחרות. תחרות אין לה דגל, תחרות אין לה גבולות, תחרות אין לה שם, תחרות אין לה כתובת.
תחרות יש לה דבר אחד, שהיא ידידה הכי טובה של הצרכנים. עכשיו, ברגע שתהיה תחרות, אז הבנקים לא יכולים לברור את הלקוחות שלהם, לא לפי דת ולא לפי מין ולא לפי גזע ולא לפי כתובת ולא לפי שום דבר. זאת המחלה. חוסר התחרות, הריכוזיות והתרופה, זה בדיוק, ואני מאוד מקווה שבעזרת השם אנחנו בכיוון הנכון, זה התחרות, הגדלת מקורות האשראי. ויש פה איזה טעות שאומרים, כחלון בא להגדיל את האשראי. אנחנו לא מגדילים את האשראי. אנחנו מגדילים את מקורות האשראי. זאת אומרת, אם יהיו עוד שלושה בנקים ועוד חמישה חברות ביטוח שיתנו אשראי, אנחנו לא מגדילים את הכסף. אפשר גם להגדיל את הכסף, אבל אנחנו מגדילים את המקורות. יש לך 5-10 בתי קפה, צריך 10 בתי קפה, זה יותר טוב מאחד ומשניים. ולכן, רק התחרות, הגדלת מקורות האשראי, יכולה לתת מענה לעסקים הקטנים, למשקב, לכל הגופים המודרים האלה. איך אתה מנצח את הגדולים? באמצעות תחרות. ואני רוצה לומר לך עוד דבר, ירון, שאיום בתחרות, זה למדתי, איום בתחרות כמו כתחרות. בוא ניקח את קופיקס. מה, קופיקס יכול לספק קפה לכל הארץ? אז הוא אומר, אוקיי, בסדר, הנתח של השוק, בוא נאמר שפה איזה סגמנט של קופיקס יכול למכור ל-1,000 איש בתל אביב, 2,500, אבל יש 500,000. החבר'ה מה-16 שקלים הורידו ל-11, לא סתם. כבר בראש. לכן אני אומר, הגדלת מקורות אשראי, הרחבת בנקים, חברות ביטוח, בנקים קטנים, מוסדיים שיתנו אשראי, ויש הרבה מאוד כסף בשוק, אפשר לתת אותו. לצד נתוני אשראי שאנחנו עושים כרגע, שזה הדבר הכי חשוב, כי אם עכשיו אנחנו נתפוס מנהל בנק, אובייקטיבית, עזבו כרגע ערבי, יהודי, מזרחי, אשכנזי, זה ממש לא מעניין. אז אגיד, תראה, אותי לא מעניין, אני מנהל סיכונים. הרי אין פקיד בנק היום, אין מנכ"ל בנק. אתם יודעים מה יש הכי חשוב בבנק? הניהול סיכונים. הכסף יחזור, הנה יואב פה. מה שלומך, לא ראיתי אותך. אומר לך, אדוני, אני רוצה לנהל סיכונים. הכסף יחזור או לא יחזור? אצל מוחמד יחזור? לא יודע. כן, אולי, לא יודע. אצל ירון יחזור? לא יודע. לכן, הניהול סיכונים בבנקים זה האיש הכי חשוב. אם הוא מחליט שאתה בסדר, אתה עולה לשמיים. אם הוא מחליט לא, זה גזר דין מוות. יש עסק, אני צריך 300,000 לתזרים, אם לא נסגר לי העסק. אתה בידיים שלו, תתפלל כמה פרקי תהילים, עד שאתה בא, תמצא חן בעיניו, לא, אכלת אותה. תספורת, 800 מיליון, 700, לא נורא, זה עובר. ולכן נהיינו חברה פיננסית או כלכלית של ניהול סיכונים. עכשיו אומר לך, מה אתה רוצה ממני? הוא גר באיזה כפר, רורלריה מה שנקרא, איזה כפר מרוחק, למה שאני אתן לו? לא יודע, יחזיר לי, לא יחזיר. ולכן, גם בדבר הזה התשובה היא תחרות. התשובה היא תחרות, כולם יהיה להם אפשרות, כולם יקשו לכל המקומות, והיו בתחרות, וגם הגדולים יבינו שיש להם מתחרים, ויש להם איזה גולן טלקום כזה שיכול לזנב בהם, אז גם הם ישרו קו. זאת האנטיביוטיקה שאני רואה. סביר להניח, שר האוצר, שכאשר התחרות תגבר, גם היקף האשראי יגדל והמחירים ירדו. מכיוון שישראל נמצאת בסיטואציה שבה היקף האשראי הצרכני ולעסקי בית נמצא בנחיתות. חסר לנו עשרות רבות של מיליארדי שקלים של אשראי צרכני ועסקי, לעסקים קטנים. אז היה צפוי להניח שהתחרות הגוברת תשלים את הפער, תגשר עליו. בסיטואציה כזו שבה צפוי לגדול היקף האשראי, האם זה לא ראוי שהפיקוח על הבנקים ימשיך לבחון ולבקר את האשראי העסקי הזה? תראה, הפיקוח על הבנקים צריך לפקח כל דבר שקשור לבנקים. כרגע יש לנו את הפיקוח על שוק ההון של דורי צניגר, שהוא מפקח על הרבה מיליארדים מעבר לבנקים. אני חושב שהבנקים יש להם את הבאזל ויש להם את הכללי יציבות, וזה טוב שהפיקוח מטפל בזה. הוויכוח שלי הוא לא סוד עם בנק ישראל, עם התפיסה, לא אדם כזה או גברת כזאת. הוא בא ואומר את הדבר הבא, כרטיסי אשראי, אנחנו רוצים להפריד כרטיסי אשראי, ואנחנו מן הסתם גם נפריד אותם מהבנקים, כי זה ריכוזיות משהו שאין לו אח ורע בעולם. אז הם מתעקשים שהפיקוח על כרטיסי אשראי יהיה אצלם. אתה נהיה הראשון שמוכן. אבל, תהפכו את זה לבנק. אם זה בנק שנותן אשראי,
מקבל אשראי, נותן ריבית, כל אחד מעם ישראל יכול לבוא ולקחת, אותם אוכלוסיות יכולות לקחת, בבקשה תפקחו. אבל אם זה גוף חיצוני, לצערי, הבנק ישראל הוא לא מהתומכים הגדולים של התחרות בבנקים, וסיבותיו עמו, לא ויכוח, לא התנגחות ולא התנצחות, ממש לא, סיבותיו עמו. והראיה, עד היום אין תחרות. ואני שמח שעכשיו הסכימו איתי בכמה דברים, מרגע שהקמנו את ועדת שטרום, הם הולכים איתנו. על הרקע הזה אני לא יכול לתת למישהו שבהגדרה מתנגד לתחרות, לפקח על גוף שהוא פוטנציאל להיות מתחרה. אין דבר כזה. זה כמו שאני אגיד עכשיו, יש לך עכשיו מכללה, ואתה אחראי עכשיו לתת רישיון לעוד מישהו שיכול לפתוח פה מכללה ממול. הוא יפתח פה מכללה, אתה תמצא את כל הסיפורים בעולם לא לתת לו רישיון, או בית מלון או כל דבר אחר. אז אי אפשר לתת לבנק ישראל להיות גוף מעודד תחרות. עוד פעם, באמת, אני יודע שעכשיו זה כותרת, כך לא נגד הבא, הכל טוב. אבל זה אמיתי. אם יהיו בנקים, תפדל, תקחו, תפקחו עליהם. אבל אם הם הפוטנציאל וצריכים לבנות את עצמם כגוף שהולך להתחרות בבנקים, וגם למה להתחרות בבנקים? כי יש לו את הדאטה, הרי מה הכי חשוב? בעסקים האלה מה הכי חשוב? זה המידע. לכרטיסי האשראי כבר יש את המיליוני לקוחות. יש להם את הנתוני האשראי, יש להם את מוסר התשלומים, יש להם את הניהול סיכונים, יש להם את הכל. תתנו להם להיות בנקים. אבל אם הם יהיו אצלהם, לא תתנו להם להיות בנקים. אז מה עשינו? את מי אני מרמה פה? העיקר שתראה, כחלון עשה רפורמה וזהו, ולא קורה שום דבר? לא. לכן, אם יהיו בנקים, הנה אני מתחייב פה מול המצלמות. ברגע שכרטיסי האשראי הפכו להיות בנקים, שלושה בנקים, ברחבות רב, אנחנו נעביר את הפיקוח לבנק ישראל. אם לא, אנחנו נדאג שהם יהיו בנקים. ואני לא יכול לתת למישהו שמונע תחרות להיות אחראי על תחרות. לא הגיוני. וזה כל הוויכוח פה. אם בנק ישראל, לשאלתך ירון, אם בנק ישראל צריך לפקח, התשובה היא כן על בנקים. וכשאם כרטיסי אשראי יהפכו לבנקים, הם יפקחו. אבל אם לא, זה יישאר אצלנו. שר האוצר, אחד הבנקים הקמעונאים המרכזיים בעולם המערבי הוא בנק הדואר. למעשה כל מדינות המערב וגם חלק מהמדינות הלא מערביות כמו ברזיל הפכו את בנק הדואר או אפשרו לבנק הדואר בצורה כזו או בצורה אחרת. אתה יכול לדבר כשאני מוזג, נכון? כן, כבטח. אחד, כמו שאמרתי, הפכו את בנק הדואר לפלטפורמה למתן שירותים בנקאיים לעסקים קטנים ולמגזר הקמעונאי למשקי בית. המדינה היחידה שלא עשתה כן היא מדינת ישראל, כאשר רפורמה בכיוון הזה שהחלה באמצע שנות ה-2000, הופסקה ברגל גסה על ידי שר האוצר דאז אהוד אולמרט, והוא וסיבותיו הוא. אבל עדיין חלפו כתריסר שנים, ועדיין בנק הדואר עומד כפלטפורמה שאין בה שימוש מספיק. מה בדעתכם לעשות בעניין הזה? אתה יודע, ירון, כל פעם שאני אומר, כשהייתי והייתי, אני נזכר בין כמה אני, כל זמן חושב שאני עוד צעיר, אז תראי, זה לא סוד שכשהייתי שר תקשורת, הגשנו כבר תזכיר חוק להפוך את בנק הדואר לבנק קמעונאי. והתזכיר קיים, ודורון ארבלי פה, בטח כבר מאז שהוא נכנס לתפקיד בדק, הוא ראה אותו באינטרנט כמה פעמים. אני מאמין גדול מאוד שבנק הדואר חייב להיות בנק, אני חושב שזה צריך להיות בנק יותר חברתי, אבל לתת אשראי, לקבל אשראי, לתת ריביות, להיות... בנק הדואר זה בנק עם 600 סניפים, דורון, אני חושב לך לתקן אותי, אבל אני אעשה עסקה, תקן אותי רק אם אני טועה, אם אני לא טועה, אל תקן. עם 600 סניפים, עם פריסה מצוינת, שמה שדרוש לו זה באמת לא השקעה גדולה, זה בגבולות ה-150 מיליון שקלים טכנולוגיות, מחשוב, והכשרות עובדים שזה בסדר. אני לאחרונה עצרתי את ההפרטה של בנק הדואר, כמו שאתה יודע, של כל חברת הדואר. הפרטה שהייתה מסכלת את המהלך הזה. כן, אני חושב שהייתה מסכלת את המהלך הזה. אני חושב שגם הפרטה, יש שם הרבה דברים עם מערכות שווי, סיפור שלא כדאי להיכנס אליו, אבל כל פנים קיבלתי החלטה לעצור את זה. הנושא ייבחן מחדש, אבל לא ל-20 שנה, חודשיים, שלושה. ונבדוק איך אנחנו עושים את זה. מה שאני מנסה כרגע לחזק את בנק הדואר,
קצת קשה לי מול החרדים, זה שקצבאות הילדים, שאנחנו עושים להם תוכנית ל-18 שנים, אנחנו נחסוך אותם שם. והגוף שיקבל שם את הכסף, ירון, זה יהיה גוף עם הכי הרבה כסף במשק. אבל הם רוצים את הבנקים המסחריים, ואני גם יכול להבין אותם, אומרת, שמה, אני יודע מה זה בנק הפועלים, יודע מה זה בנק לאומי, אני לא יודע מה זה בנק הדואר. לכן זה קצת קשה, אבל אנחנו מנסים דרכים לחזק, למצוא דרכים לחזק את בנק הדואר, כדי שבאמת הוא יוכל להיות בנק מסחרי, ואנחנו בכיוון הזה, ואני מאמין שגם נצליח, כי כמעט הכל מוכן, הפריסה הארצית מוכנה, המשאב הוא של המדינה, העלויות הן הרבה יותר זולות, העובדים הן הרבה יותר, בעלויות הרבה יותר נמוכות מאשר בבנקים המסחריים, לכן התקורות הרבה יותר זולות ואפשר לתת שירותים במחירים הרבה יותר נמוכים, והתשובה היא כן, אנחנו עובדים על זה כדי לעשות את הבנק הדואר, כי בנק נותן אשראי וריביות. מה הלוחות הזמנים שזה מתוכנן? זהו, אני מקווה שתוך 3 חודשים אנחנו נדע לאן זה הולך. וזה לא קל, כי בסוף אנחנו חוזרים לבנק ישראל. כשהייתי שר תקשורת, התחננתי בפני בנק ישראל, תיקחו את הפיקוח על הבנקים. שר תקשורת, מפקח, אתם יודעים שמי מפקח על בנק הדואר? שר תקשורת. נכון? הרגולטור של שר תקשורת מפקח על בנק הדואר. אמרתי לבנק ישראל, קחו את זה. תפקחו אתם. הם לא רוצים. ולכן צריכים למצוא גם את עניין הפיקוח. וכשנקים את הרגולטור העצמאי, שאנחנו, אתה יודע שכבר הוא כבר בסיום של ההקמה, אז יהיה לנו גם רגולטור. בכל זאת זה כספי ציבור, זה המון כסף, צריך פיקוח, צריך אחריות. אי אפשר פה להפקיר כסף של העם ללא השגחה, באמת ללא פיקוח טוב. אז זה העניין. ברגע שנמצא את פתרונות הפיקוח, וכמובן את הטכנולוגיות, אני חושב שאפשר היה להריץ את זה. בוא נדבר על רפורמות בביטוח ברשותך. סך הכל ענף הביטוח הוא ענף משיק לענף הבנקאות ומהווה מוקד שבאמצעותו אולי יהיה אפשר להגביר את התחרות הבנקאית או לפחות על חלק מהמוצרים, ומהצד השני יש טענות או יש מקומות בעולם שבהם בנקים הפכו להיות מתחרים בחברות הביטוח. מה ראיית העולם שלך בנושא הזה? תראה, לגבי הביטוח, עשינו סדרה של רפורמות כבר, שמה שנקרא נושאות. כבר בראשון לשלי, כבר היום מחירי הביטוח בריאות, שהיו ממש, ביטוחי בריאות זה היה כמו, אתם זוכרים את הסלולר או את העמלות, מחיר סלולר, מחיר יום, מחיר לילה, מחיר סוף שבוע, אישה, גבר, חייל, אף אחד לא הבין שום דבר בחבילות, אותו דבר בביטוחי בריאות. ביטוחי בריאות, הייתם מבוטחים על הכל חוץ מעל משהו שהייתם טובעים. ביטוח עפעפיים, כן, אבל אין לך אוזן. כואב לך אוזן, לא, יש לך עפעפיים. הפסקנו עם זה. היום יש ביטוח אחיד, כמו ביטוח חובה לרכב, ואנחנו יודעים שאתה מבוטח א' ב' ג', אתה רוצה צעיר, אתה מוסיף, אתה רוצה צעיר, אבל יודעים, יש ממש שקיפות מלאה. כל הבלבול הזה, הפסקנו. היום, תעריפים בין 20-30% מהם שאני מדבר אתכם, יותר זולים ויותר נמוכים. והשקיפות היא שם המשחק. לגבי הפנסיות, הפסקנו עוד דבר שהוא היה ממש, אנשים שילמו עליו מאות אלפי שקלים נוספים לאורך כל ההיסטוריה שלהם. העניין הזה שראש ועד העובדים היה סוגר עם חברה על כל 10,000 עובדים. הוא סוגר איתו אחוז, שניים, דמי ניהולה, לא יודע כמה, ובזה גומר את העניין. אמרנו, רגע, למה? בוא נעשה מכרז. זה מאות אלפי שקלים לעובד ל-30-40 שנה. ואז אמרו לנו, אין שום בעיה, כל עובד ילך לסוכן ביטוח שהוא רוצה. אמרנו, לא, ואיפה הכוח של 10,000? מה אתה מוציא אותו לבד? הרי אנחנו רואים נשיונל ג'אוגרפיק, מה קורה לצבי או לזה שבורח מהעדר. הרי טורפים אותו, אני רוצה אותו בפנים. ועכשיו אסרנו עליהם, מתי, ללכת לסוכן אחד, לעשות מכרז, מקורות, טס, חברת חשמל, לא חשוב כרגע מי. זה הכוח, כל 3-4 שנים יהיה מכרז, וכל עובד ידע מי נתן כמה, ואז יוכלו להתקשר איתו, וכל הסגירות האלה כבר עוברים מהעולם. ביטוחי חובה לרכב. סיפרתי לי ירון בשיחה המקדימה, ביום ראשון, לא, ביטוחים מקיפים לרכב, ביום ראשון בישיבת ממשלה מדווח השר ארדן, על ירידה משמעותית, לא רוצה להגיד את המספר, כי אני לא זוכר אותו מדויק, אבל 10% בגניבות רכב. ומה קרה לפוליסה של גניבות רכב? עולה.
זה ניהול סיכונים דלוקס. כמה שהסיכון יורד, המחיר עולה. גם בזה מטפלים. ביטוחי חובה. אנחנו פתאום רואים שנשים צעירות הכי פחות מעורבות בתאונות. עכשיו אנחנו הולכים, בראשון לחודש, למרץ, הולך להיות מופחת התעריף של נשים צעירות ב-40% בביטוחי החובה, ב-40%, אין סיבה, כי כל הזמן אנחנו מוצאים עודפים שם של קרנית, עשינו פילוחים, אנחנו רואים באוכלוסיות, אנחנו רואים רכב עם אמצעי מיגון, זאת אומרת, אמצעי בטיחות, סליחה, שהסבירות שהיא שם תהיה פגיעה היא נמוכה, אז למה הוא צריך לשלם פרמיה של אחד, לא יודע, עם רכב, עם סיכונים, עוד פעם חישוב סיכונים, אז בין 40 ל-10 או 15 אחוז תהיה הנחה כבר עכשיו. הנושא הזה של קרנית, אנחנו מוצאים איזה מיליארד שקלים עודף בקרנית שאנשים לא ביקשו את זה. קרנית זה חברת הביטוח חובה. אז קיבלנו החלטה יחד עם שרת המשפטים, להחזיר את זה לציבור, זה שלהם. כל הזמן לקחו את זה לתקציב המדינה. חבר'ה, לא צריך תקציב, זה של הציבור, לקחו יותר, תחזירו להם. זאת אומרת, אנחנו משנים את כל התפיסה, ויש עוד המון פעולות בביטוח. ביטוח זה מקום שצריך לטפל בו. ואנחנו מטפלים בו, ואני מציע להסתכל קצת, אמרתי לי, ירון, זה עבר מתחת לרדאר, עשינו רפורמות אדירות בביטוח. דורית סלינגר עשתה. התפקיד שלי בתור שר אוצר, אני רק לא מפריע להם לעבוד. כולם עובדים, עושים את העבודה, הכל בסדר. אז יש לנו המון רפורמות בביטוח. לגבי השאלה שלך, אני באופן אישי לא פוסל את זה, דיברנו על זה, אבל אם זה נכנס לתחרות ומשרת את הצרכן, אני רואה את עצמי גם תומך בעניין הזה שבנקים יוכלו למכור פוליסות. איפה שיותר טוב לצרכן, תחרות, נגישות, שירות, אני אתמוך בזה. אבל לא לעשות, אתה יודע, מונופול א', להדביק אותו למונופול ב', זה לא. פשוטך אולי ניתן לציבור קצת לשאול שאלות? בבקשה. רק ברשותכם שאלות קצרות. ברשותך, אולי אני אנסח את השאלה שלך קצת יותר רחב, ברשותך. רגע, שנייה. בפאנל הקודם נגענו בסיטואציה שגם דיברתי עליך איתך בהזדמנות אחרת. אחד הלקחים מוועדת בחר היה שכשהבנקים מכרו את קרנות הפנסיה, מהצד השני עמדו גופים, קנו, שילמו מיליארדים ורצו להחזיר את כספם כמובן, הם לא מלכרים. ולכן הם העלו מחירים, או לא הורידו כאן שאפשר היה להוריד, ואפילו גם העלו בצורה ניכרת, כדי שהם יוכלו לייצר תשואה להשקעה שלהם. אחד הרעיונות הוא שבמקום שהבנקים ימכרו את חברות כרטיסי האשראי, ואז ייצרו סיכון שזה שיקנה גם יגדיל את הריכוזיות, וגם יעשה כמיטב יכולתו כדי להחזיר את השקעתו, אחד הרעיונות הוא שהבנקים ירשמו את חברות כרטיסי האשראי למסחר בבורסה ויחלקו אותם כדיבידנד. כיוון שיש חשש שיקרה מה שקרה אז. מה דעתך? תראה, אני מכיר את הנושא של ועדת בחר, וזה ממש זה בראש שלנו. אנחנו כל הזמן מנסים לעשות שגיאות חדשות, לא לעשות ישנות. אז על זה לא נחזור, וזה המרכיב, מה שככה היה במובלע בשאלה של ירון. אם אנחנו נבוא ונאלץ את חברות האשראי לשלם הרבה מאוד כסף, הפעולה הראשונה שהם יעשו בצדק, יאללה, תוכלו להחזיר את ההשקעה, מה, לא צריך לא צריך ללמוד אצל ירון, זה הליך של לדעת את זה. לא מזיק ללמוד אצל ירון. אבל לא, בשביל לדעת את זה לא צריך. שלא יהיו הבנות, כן. זה היה העיקרון של המכרז בסלולר, אם אתם זוכרים. זה היה העיקרון, כדי שלא יחזירו. ומה קרה שם? אתם זוכרים, היה דמי שירות, אני יודע, כמו שאנחנו משלמים לחברת חשמל על השעון, איך זה נקרא, דמי... תשלום קבוע. עכשיו, ככה את אמא שלי, אני קנות 12 רחובות רק מהתשלום קבוע, שהיא משלמת, על מה קבוע כבר? 70 שנה קבוע. זה, לא, זה בדיחה.
אז אתה זוכר שהתשלום קבוע גם בסלולר. אז הדבר הזה נלקח בחשבון, ויכול להיות באמת שאחת האופציות באמת לשלוח לבורסה, זאת אומרת, שלטון מנהלים ולא שלטון בעלים. הדבר הזה נלקח בחשבון, כן. אין לנו שום כוונה לגרום נזק או לתת את זה חלילה למישהו ש... אנחנו נרשה עוד. כן, בבקשה. שלום. כן, תראה, זה היה נכון, אבל מה שעשינו כרגע כדי למנוע את התופעה שאתה מדבר עליה, מדינת ישראל נותנת לפנסיה, אני אומר כרגע חלק של המדינה הזו, מעביד, זה שוק פרטי, אני איש כלכלה חופשית, אני לא אוהב לגעת בשוק, אני יודע שהשוק, אנחנו מתערבים רק איפה שיש כשל. אבל בעניין שלך אני אענה משהו נוגע אלינו כמדינה. משרד האוצר, החשבת הכללית, מפרישה ריביות של, זה נקרא אג"ח מיועד, 4.86, נקרא לו 5 בשנה, לפנסיה כדי להבטיח, זה טיפה מסובך, שני משכורות ממוצעות, לא שוב, להבטיח משהו לאזרחים. בעבר הסכום הזה נפרס מגיל 25. היום מה שעשינו עכשיו השנה הזאת ברפורמה, שאמרתי עשינו רפורמות, אנשים לא כל כך שמו לב, האג"ח המיועד הזה אנחנו נותנים אותו מגיל 60. ואז 5%, 5%, 5%, עד גיל 67 אתה כבר נפגש עם הרבה מאוד כסף. ואלה הצעירים יותר שכאילו סובלים כרגע, אבל כשהם מגיעים לגיל 60, הם ייפגשו בכסף הזה. הוא בגיל 35 אין לו מה לעשות עם הקרן, כי הוא לא נפגש, אבל זה הבן 67 כן יש לו מה לעשות איתה. זה השינוי המשמעותי שעשינו כדי שאנשים לא ימצאו את עצמם בגיל 67 עם 3,500 שקלים פנסיה. זה הדבר המרכזי. וכל היתר אנחנו שם ממש במעקבים שלא ייווצר המצב הזה. אבל יש לנו איזו בשורה טובה, מדינת ישראל היא מדינה צעירה. הילדים שלנו עוד יכולים לשלם עלינו, ואני חושב שגם הנכדים, לא ירון? אקטוארית. אנחנו מדינה צעירה, אתה יודע, הבעיה היא גרמניה או המדינות האלה, שאין להם המשכיות או שהגידול טבעי הוא שלילי. כן. לא, שם זה בעיה, אתם יודעים, זוג לפחות צריך להביא עוד שניים, או שלוש. שם מביאים אחד, אז זה בכלל הם מומללים. סליחה, שאלה אחת לכל אחד. אני באופן אישי לא. יש את הוועדה עם הנשים, אבל בואו נראה מה שיצא עם זה. הנה, נשים. בבקשה. נשים. קודם כל אין משבר ביני לבין אף אחד. אין משבר, גם אם שר לא מסתדר עם מי, אני קודם כל לא אמרתי שאני מדיח אותו בשום מקום. יום אחד אמא שלי אומרת לי משהו, אומרת לי, לא נכון, אומרת לי, אבל היה כתוב בעיתון. אני אומר, אמא, היה כתוב בעיתון. אז רמות רכילויות, יש נושאים שנבדקים אצל מבקר המדינה, בוא נקצה, הכל יהיה בשקיפות, כל מה שכל תהליך יהיה באישור עצמי משפטי, אני יכול להתחייב על דבר אחד, על מנהל תקין, על הנחיה של יועץ משפטי, ממשלה, כל מה שדרוש, אני לא עושה שום דבר, אני מעולם לא כופפתי ולא כופף, כל מה שאני עושה לפי מבקר המדינה, יועץ משפטי לממשלה, מערכת מנהל תקין. לפני שנעבור לשאלה הבאה, אני לא רוצה להתייחס באופן ספציפי, אבל אני חייב להגיד שלי יש אמון מלא בשר האוצר ובכל החלטה שהוא ייקח. כן, בבקשה. זה בגלל שפרל נחמד, אתה תקבל חמישית עוד מעט. אני חושב שצריך לעשות את זה, לצערי, אני לא הרגולטור של הבנקים. נגידת בנק ישראל, המפקחת הרגולטור. אני חושב שיש פה עיוות, וזה לא צודק, אבל לצערי, לא, אני לא מחליט ב... ברור, הוא ירצה לקבל ממך... היום אין לך לאיפה ללכת, איפה תשים את הכסף, תחת הבלטות? הוא יודע שאין לך איפה ללכת. אז הוא עושה אתך מה שהוא רוצה. אבל ברגע שהוא ידע שאתה יכול ללכת לעוד אחד ולעוד אחד ולפקיד שם, אז תתחיל להיות תחרות על המרווחים. כרגע מה...
אתה יכול לקנות חשמל ממקום אחר או מים? זה מה שאנחנו רוצים, את תשכנע אותם. שר האוצר, ברשותך עוד שתי שאלות, בבקשה. אחת. כן, אנחנו עכשיו פותחים קרן, קודם כל יש, ופה זה הבנקים לא אשמים, פשוט הורו להם לעשות את זה. חיסכון לטווח ארוך, אין במדינת ישראל חיסכון לטווח ארוך. אין, פעם היה 15 שנה קופות גמל, והבנקים מבקשים כל הזמן לעשות, אני חייב לומר, מה שיש לנו נגדם טענות יש, אבל מה שיש דברים באדם. החלטנו להקים קרן לחיסכון לטווח ארוך, ואני אומר לכם שיכולה להיות גם חלופה לסוג של השקעה בנדלן. אגב, אנחנו עכשיו גם מקימים קרן ריט, שאנשים ישקיעו בקרן, והיא תהיה מקבילה לעליית מחירי הנדלן, אבל כן יכולה להיות חלופה. הקמנו את הקרן הזאת, הקרן הזאת היא תהיה פטורה ממס בסוף התהליך, בלי 20 שנה או 15 שנים היא תהיה פטורה מתהליך הזה. גם כשיוציאו את הכסף באמצע, לא יהיה את הכנס של ה-35%, יהיה מס על הרווחיון, אבל לא יהיה את הכנס, וזאת חלופה ראשונה שאנחנו בסדרה, באמת של חלופות שאנחנו הולכים לעשות לחיסכון לטווח ארוך. בכל זאת, אנחנו גם מודעים לזה, אנשים מגיעים לגיל 50-60, הם עבדו 30 שנה, הגבר עבד 30 שנה, אישה עבדה 30 שנה, חסכו וזה בסדר וזה לגיטימי, ואנחנו רוצים למצוא להם מקורות השקעה לטווח ארוך, וזה הקרן הזאת שהקמנו אותה עכשיו, ואני ידעתי גם כן בעניין של ימים היא צריכה כבר לצאת. זה חקיקה, ועדת כספים, רגולציה, אבל ברגע שיש הסכמה, הדברים רצים. זה יקרה ממש בימים הקרובים. שאלה אחרונה, בבקשה. כן, אני חושב שהמענה לכל השאלה שלך זה בנקים אינטרנטיים. אנחנו דוחפים בנקים אינטרנטיים, בנקים אינטרנטיים, באמת כדי שיכנסו, זה בדיוק מה שהגדרת, הקהלה בתנאי הסף, ברגע שאומרים 100 מיליון דולר און עצמי, אף אחד לא יודע להביא את זה. צריכים להקל ואנחנו מקלים. אני גם יכול, באמת אם זה נושא בנקאות, אני יכול לשער משהו, אבל שאי אפשר לבדוק אותו עכשיו. בדקו אותו עוד כמה שנים. לדעתי, תוך 10 שנים אין בנקים בכלל. אין בנקים בכלל. אני ילווה לך, הוא ילווה לו. לא, מה, אני יועץ לעניין המניות. לא, אני רק אומר, ה-P2P והאינטרנט, ויהיו גופים, כולם ילוו לכולם. ברגע שימצאו רגולציה סבירה, כבר לא נלך לבנק, כי אני לא צריך שמשה פרל יפקיד 1,000, ואני אבוא להלוות את ה-1,000 מהבנק. זה כבר, אני אומר 10 שנים, אחרים אומרים פחות, אבל אני יותר שמרן. אבל זה הכיוון, אין לי בכלל ספק. ברשותך שר האוצר, הטכנולוגיה תנצח, מה שנקרא. שאלה אחרונה, בבקשה. תראה, מחירי נדלן הם לא קשורים רק לקרקע או לממשלה, יש סביבה עולמית, יש סביבת ריבית. אנחנו מטפלים בנדלן באמצעות האמצעים שיש לנו, כמו שאמרתי לאדם הנכבד הזה. אני יודע לתת לך תשובה איפה שאני כמדינה יכול להתערב. קרקעות מדינת ישראל הרי נסחרו במחירים unlimited. אתם יודעים, ממש ללא הגבלה. הקפלנו את מחיר הקרקע, הפסקנו את כל הנושא הזה. היום קרקע בראשון לציון, נמכרה ב-150,000 שקלים למחיר למשתכן לזוגות צעירים חסרי דיור, שלפני חצי שנה נמכרה ב-400-450. אותו דבר במוצקין. בהרצליה, אנחנו הולכים להוציא קרקעות, מחיר פר יחידה, לדעתי זה לא יעבור את מה ש-700-800,000, זה לא יעבור את ה-200-250,000. זאת אומרת, מה שיש לנו את היכולת, אנחנו מושכים למטה.
יש פה יתרון אחד וחיסרון. יתרון שיקבל אותו, יכול לזכות בזה רק חסר דיור, זוג צעיר או רווק או רווקה בני 35 שלא נשואים או כל תא משפחתי, יכול ליהנות מזה. והמשפרי דיור יצטרכו ליהנות בשלב הבא. אבל באמת כדי לעצור את המשבר הזה, אנחנו מוצאים עד סוף השנה 70 אלף יחידות. כרגע הוצאנו לדעתי 26 אלף, אבל ממש אנחנו מוצאים את זה. ברגע שלדעתי, אבל ברגע שזה כבר יעבוד והתחילו הגרלות ואנשים התחילו לזכות בדירה, אתם תראו שזה ישפיע על השוק. אני לא רוצה פה לפזר הבטחות. עובדים בכל המרץ. לגבי הדבר השני זה תכנון. הרי אחת הבעיות הגדולות של הדיור זה התכנון. הרי מה הגדולה ביפן? מבצעים 30%, מתכננים 80%. שימו לב, כל הזמן התכנון רץ, העתודות, המלאי התכנוני יגדל. אנחנו השנה תכננו 100 במקום 80, נתני להם שנה הבאה יעד של גם של 100. השנה נמסרו 52 אלף דירות, זאת אומרת מפתחות או חיבורי חשמל, אנחנו בודקים לפי חיבורי חשמל. לשנה הבאה יש הזמנה כבר ל-60 אלף, ולאט לאט לאט אנחנו נדביק את החוסרים. תבינו, ב-2007-2008, כשהיה צריך 50 אלף, בנו 20. ב-2009 בנו 20, ב-2010 בנו 20, חוסרים מצטברים, ולכן עכשיו מדביקים את זה, ואין לי ספק שבסוף העניין הזה ייפטר, זה לא ישאר לנצח. שר אוצר, אני מאוד מודה לך שבאת, תודה רבה. תודה רבה.